אומרת שגם הנשמה צריכה איזה בין הזמנים, איזה, איזה ימים של נופש. מה הנופש? אומר הרב משל נפלא למה הדבר דומה. כשנבין את מעלתם של חודש אלול, ימי הרחמים, אז הוא אומר ככה. אומר משל למה הדבר דומה? לאדם שקנה חליפה יקרה. יש חליפות יקרות מאוד, שוות עשרות אלפי שקלים. אחד אמר לי, זה חיית פה. יש חליפות של מאה אלף שקל, איך יכול להיות? כן, זה עבודת יד, זה אני יודע מה, כך הוא אומר, לא יודע, נכון, לא נכון, אינני יודע, אולי ההוא שמה של דובאי, ההוא הנסיך הזה, שכל חליפה שלו שווה מיליונים אולי, אז יש חליפות יקרות, שוות הרבה מאוד כסף, והבן אדם הזה, התלכלכה לו החליפה, אחרי שהשקיע בה כל כך הרבה, החליפה הזאת קצת מלוכלכת, אי אפשר ללכת איתה ככה, הולך למכבסה אומר לו תשמע אין סיכוי שאני אצליח אפילו אם אני אנקה את זה יישאר כתם זה ייראה מה ייראה חליפה של מאה אלף שקל איך אני יכול? אומר לו תשמע זה מה יש אולי תלך יש איזה מקום לא יודע בתל אביב באיזה מקום יש מכבסה שהיא מכבסה סופר הכי טובה שבעולם יש להם חומרים יש להם דברים אולי שמה יצליחו לנקות לך את הכתמים הולך אותו האדם בכיסופים ובתקוות, אולי יצליחו להצילו את החליפה הזאת, כי זה באמת חשוב לו. הולך לשם, אומרים לו, לא תשמע, אנחנו נעשה לך כמו חדש. זאת אומרת, אתה תקבל את החליפה כמו חדש, כמו שקנית אותה. איזה שמחה יש לו. איזה שמחה יש לו כאשר הוא יכול לצאת נקי ומזוכח ומלובן. אומר יוחנן מלחץ אלה הימים האלה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו ברוב רחמיו. יש דיון גדול בפוסקים, האם לבני נוח יש מושג של תשובה, יש בזה הרבה אריכות, האם יש מושג של תשובה אצל בני נוח, אבל עם ישראל זכה לתשובה שנבראה אפילו קודם העולם. אז האדם כל השנה מלא, יש לו כל מיני כתמים, כל מיני אה, לכלוכים, כל מיני דברים שמעיקים לו. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא ניכנס עכשיו למכבסה הגדולה, שקוראים לזה חודש אלול, ושמה נכבס ונגיע לימים הנוראים והנפלאים ראש השנה, יום כיפור, עשרת ימי תשובה האדם צריך לעשות תשובה ואז ממילא אם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו כשנים, צבע אדום לא אחי זה מלוכלך כשלג ילבינו אז כמה ימים נפלאים אלה זה לא ימים שצריכים להפחיד את הבן אדם כי הקדוש ברוך הוא כי לא אחפוץ במות אמה, כמו שאומרים בתפילה של נעילה של יום כיפור. הקדוש ברוך הוא לא חפץ במיתת האדם חס ושלום, אלא רוצה בתשובתו, חפץ במשובתו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה, אליי תשוב, אם תשוב אליי תשוב, אומר הנביא. ואני נותן לך את האפשרות כדי שבן אדם יכין את עצמו. יישר כוח. כמו שאדם לא יכול פתאום לקפוץ לאיזה מצווה, צריך להכנה. גם מצוות התשובה שעליה אומר הרמב"ן כידוע כי המצווה הזאת לא רחוקה היא בפיך או בלבביך לעשותו, לעשותו אומר הפסוק דעת הרמב"ן זה חוזר על מצוות התשובה לא רחוקה היא בפיך ובלבביך לעשותו אדם יכול לעשות תשובה ישתבח שמו הקדוש ברוך הוא יודע מה האדם ממה האדם מורכב יודע את המסוכנות האדם המסוכן זה הבריאה הכי מסוכנת בעולם זה האדם האדם יכול לקלקל, להרוס, כמו שהמדרש אומר, מביא את זה המסילת ישרים, אמר לו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, כל מה שבראתי לכבודך בראתי, תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. תדעו לכם, החיה הכי מסוכנת בעולם זה האדם, אפילו האריה ולא הברדלס ולא הנמר. הם אוכלים מה שצריכים לאכול כאשר הם רעבים כפי טבעם, אבל להפוך עולם, להפוך את המציאות, לקלקל את כל הבריאה זה האדם. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. האדם זה הכלי הכי מסוכן שבעולם. הכי מסוכן. והגמרא אומרת והנפש היהודית, הגמרא אומרת מסכת ביצה, ג' עזינן, כלב בחיות, תרנגול בעופות וישראל באומות. הנפש הישראלית, הנפש היהודית היא הכי הכי מסוכנת. עזין שבאומות זה עם ישראל אומרת הגמרא בתחילת פרק שני במסכת ביצה אומרת אמרה עם ישראל עזין שבאומות ואלמלא התורה שניתנה להם אין כל אומה ולשון יכולה לעמוד במחיצתן אתם יודעים מה זה הולכים לחוץ לארץ תראו מפחדים מהישראלים הולכים שם הישראלי קצת אתה יודע מפחיד אותם למה הם מסוגלים להכל הן לטוב הן למוטב אבל שיורדים יורדים עד עפר אומרת שם הגמרא, אבל שואלים שואלים עד הכוכבים. אז האדם הוא באמת מועד לקלקל. ידע הקדוש ברוך הוא אי אפשר לברוא את העולם במידת הדין. אמר נעשה את התשובה ישתבח שמו. אדם חוטא, אדם מקלקל, אדם, אדם כל השנה כולה יש לו את כל המעשים שלו. אומר הקדוש ברוך הוא יש לי דבר טוב. תשובה. תשובה. מה זה תשובה אומר הזוהר הקדוש? תשוב ה. תחלק את מילת התשובה, תשוב ה. מה פירוש תשוב ה? ידוע שהאדם שהוא חוטא, הוא לא... הוא חושב, חושב, מה עשיתי? מה זה מה עשית? קלקלת <laughs> עולמות, הפרדת בשמות הקודש. הרסתם, מה אתה, אתה לא רואה, אבל אתה, אדם שחוטא הוא פוגם בכל הבריאות העולנ... העליונות, פוגם בשמות הקודש, כמו שרואה בכתבי האריזה על כל חטא וחטא, כל עוון ועוון, איפה הפגם מגיע, עושה פירוד בשמות הקודש, הפשט הוא שמפסיק את השפע שבעולם והאדם אחר כך אומר למה ככה ולמה ככה ככה למה קורה לו ככה ולמה הפרנסה לא הולכת ולמה זה הוא אולי פגם הוא אולי הפגם בפרט בעניינים של קדושה אם פוגם אז הוא מקלקל לעצמו את צינורות השפע, חותך את הצינורות אז האדם פגם הפריד בשמות הקודש אומר הקדוש ברוך הוא תשוב ה' הה' תשוב למקומה היה חילקת את שמות הקודש י' כ' ו' וה, ה, האות האחרונה התרחקה על ידי הפגם שאדם עושה תשוב ה' hey. כי האדם לא יודע, הוא לא רואה אם אדם היה רואה את מה שהוא עושה היה ישר מת במקום זה נסתר מהאדם נסתר מהאדם הקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו אומר אני נותן לכם דבר נפלא תשובה מכבסה מכונת כביסה כזאת לנשמה שאין כמוה בעולם אבל תיכנס לבפנים, תעשה תשובה. איך עושים תשובה? אומרים סליחות, אשרי ישראל, כולם מרגישים איזה משהו, אבל תשובה זה, זה לא פשוט כל כך. נכון, בפי חאוי ובאבדך לעשותו, כמו שמעריך רבנו יונה בשערי תשובה, רמב״ם, בהלכות תשובה. יש, סדר, איך עושים תשובה? לא יגיד כן, חטאתי, עמיתי, פשעתי, חטאנו לפניך. יפה, נחמד, אבל חטאנו לפניך. בזה לא צריך לתקן את המעשים, לראות מה קורה בממונות, בכספים, זה צריך עבודה, זה חודש שלם של התבוננות. והקדוש ברוך הוא דן אותנו כמעשינו, בא לקראתנו, יודע כי האדם הוא, האדם הוא לא יכול להבין מה הוא עושה, כמו שהצביעו המפרשים, דבר נפלא מאוד, יש פסוק בתהילים, ולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. הקדוש ברוך הוא עושה חסד, מה החסד? שאני משלם לאיש כמעשהו, כך כתוב בתהילים. ברוך אתה אדומי אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. חסד גדול עושה הקדוש ברוך הוא, שהוא משלם כמעשה האדם. שאלו המפרשים, זה חסד? מה העניין פה חסד? בן אדם, מה שעשה, אם עשה רע, מגיע לו מה שמגיע לו. אם עשה טוב, עבד, מגיעה לו משכורת, זה לא חסד? בן אדם עבד, סייד לי פה את הבית, עבד, יום שלם. אתה נותן לו משכורת בסוף היום, זה נקרא שיתה איתו חסד? זה מה שמגיע לו, הוא עבד. אז מה אומר דוד המלך, הולכה השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. הקדוש ברוך הוא עושה חסד, אני משלם לו כמו המעשה שהוא עשה, למה זה נקרא חסד? אז באמת יש בזה עשרות תשובות, אני כתבתי בזה קרוב לכמה תשובות שאספתי מדברי המחברים, פירושים, הרבה הרבה פירושים יש בזה איך להסביר. אחד הפירושים הנפלאים, על פי, על פי משל שכתבו בעלי המוסר, משל למה הדבר דומה? לאדם שנסע בכרכרה שלו, כן? ונוסע מעיר לעיר. פתאום באמצע הדרך נקרע איזה חבל של העגלה. נקרע. חייב חבל תחלופי, לא היה לו. מסתכל ימין ושמאל באמצע הדרך, באמצע המדבר, לא מכיר כלום, לא זה. מחפש איזה חתיכת חבל, לחבר את זה כדי שהוא יוכל להמשיך בדרכו, הגלה כרגע לא נוסעת, החבל חתוך, איך יחבר את זה? צריך עוד חבל כדי לחבר. הבט ימין הוא רואה, מסתכל, ימין שמאל, לא מוצא משהו שהוא יכול לקחת. פתאום הוא ראה איזה מקום, ראה לא שם איזה חתיכת חבל. חשב שזה כלום, מה יש בזה בח... בחבל הזה? זה בדיוק מתאים לו לעגלה. אה, מקסימום נשלם כמה פרוטות לבעל הבית. אה, מה הוא יעשה? לפעמים ההכרח לא יגונה, ואין לו ברירה, הוא לא יכול להיתקע פה באמצע המדבר. הלך חתך את זה, ובא לחבר את זה לעגלה. פתאום יוצאים עליו יס"מניקים, מג"בניקים עם, עם נשק שלוף. מה קרה? מה קרה? אתה יודע מה אתה עשית? מה עשיתי? מה עשיתי? ריבונו שלום, חתיכת חמל! מה עשיתי? אומרים לו, מה עשית? אתה יודע שלמטה יושבים כל הפרלמנט? זה הבונקר הצבאי של המדינה? פה יושב המלך והשרים והפרטמים ושר הביטחון ושר הראש הממשלה, אני מקווה לא ראש הממשלה שלנו, זה השם ירחם, אבל כן, יושבים פה למטה וזה החבל הזה מחובר למנורה, אז בזמנם היה מנורות כאלה, מיני משמן, ואתה חתכת את החוט הזה, והחוט הזה מרוב הכובד של המנורה שיש שם בפנים למטה, מתחת לקרקע, כל המנורה נפלה ונשברה וכל השמן נשפך על המלך והשרים. אתה אומר מה עשית? אתה יודע מה שאתה עשית, אתה יודע, אתה חד עדתך להעמיד, דבר כזה זה להריגה, לתלייה. זה מה זה זה? מי עושה דברים כאלה? וואי, אומר אבל אני לא התכוונתי, לא היה בכלל חשבתי חתיכת חת חבל. אין דבר כזה, יאללה, זיקים בית הסוהר, משפט ביום פלוני אלמוני בפני המלך. בא האדם הזה למלך באותו יום של המשפט, אומר אדוני המלך, מה, אני מאוד מצ... לא העליתי לא על דעתי שהדבר ככה. לא העליתי על דעתי שחתיכת חבל שאני חותך זה עושה השפעות כאלה, איזה נזקים. אומר המלך, פסק דין, והוא כולו חרד. רועד, מי יודע, או סקילה, או שרפה, או יקברו אותו, לא יודע מה. זה משהו שהוא לא יאומן. אומר המלך, העונש שלך, גש לחנות טמבור, תראה כמה עולה חבל בעובי כך וכך, חצי מטר, עשרים, שלושים שקל, ארבעים שקל. תשלם 40 שקל ואתה משוחרר לחופשי. וואו. למה? זה מה שהוא ידע שהוא עשה. הוא חשב, זה מה שאני עושה, המעשה שלי זה המעשה. אומר דוד המלך, ולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. אומר הקדוש ברוך הוא, רב חסד. שאני בא, אומר לבן אדם, מה אני אתן לו עונש? מה, בכי הוא ראה את הפגמים שהוא עושה בעולם. אם האדם היה יודע את הפגמים שהוא עושה, היה מת רק ממלאכי חבלה שהוא בורא, מהעוונות בפשעים, וואו, היה השם ירחם, השם ירחם. אבל הוא חושב, מה עשיתי? מה עשיתי? מה עשיתי? דבר קטן. במקרים מסוימים, אומר הקדוש ברוך הוא, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. הקדוש ברוך הוא לא דן אותו. כי הוא לא ידע, הוא לא יודע, זה, זה חסד השם יתברך שיש לנו את התשובה. חסד השם יתברך שאדם יכול לתקן, תשובה, שאדם יכול לתקן את המעשים, זה דבר נפלא. לכן ניתנו לנו הימים האלה, חודש אלול. זה, זה, זה מתנה שאין כדוגמתה. כל הימים האלה, אם נכפיל, 40 יום, כן, ב-24, זה יוצא תת-כס. 960. 960 יש לנו בהלכה ביוראי דעה דיני ביטול. נכון שיש לנו דין ביטול באלף, אבל יש דעה שמה גם ב-960 זה ביטול. יש 960 שעות מראש חודש אלול עד יום הכיפורים. בתוף, הללו בתוף ומחול. מה זה בתוף? בית תוף. תף ופה כמה זה? 480. 480 ועוד 480, בית תוף, הללו בתוף ומחול. בית תוף, תוף זה תף ופה, כמה זה? 480. בית תוף, פעמיים 480 זה 960. הללו בתוף ומחול. ב-960 שעות הללו, שכבר עבר כבר כמה שעות, מראש חודש כבר עבר, כבר עבר כבר כמה שעות. אבל יש לנו מתחילת אלול עד סוף נעילה של יום כיפור, 40 יום כפול 24, זה 960. יש לנו הלכה ביורד דעה, במדעם ההלכה זה קצת מסובך, היא נפסקה ככה, אבל בתור רמז. 960 זה ביטול. הקדוש ברוך הוא אומר, אני בא לקראתכם. ובחטא את אביה ואת אמא ירח ימים. כתוב בפרשת כי תצא שנקרא שבוע הבא, ירח ימים. זה חודש אלול. אני אמרתי פעם, יר, ירח ימים, יש שם אותיות רחמים. הזוהר הרי אומר, ובחטא את אביה דא קודשא בריחו, ואת אמא דא כנסת ישראל. ירח ימים זה חודש אלול. ירח ימים, ירח ימים, תראה את המילים זה רחמים, חודש הרחמים. השתבח שמו בורא עולם. אז כמה שאדם יכול לנצל, לשבת, להתבונן, מה אפשר? מה אפשר? לתקן, לבדוק את המעשים, דיני ממונות, שאם בן אדם חייב כספים, כספים שהם נשכחים, גזל קופץ בראש, גזל מקטרק בראש. אתה לא יכול לבוא דקה לפני יום כיפור או יומיים, להתחיל לעשות חשבונות מה עבר עליך. צריך לעשות את זה לפני כן, לכן כל חודש אלול, הכנה. לראות, אולי אתה חייב כסף למישהו. אולי פעם היית אורח באיזה בית הכנסת, אמרת, התנדבת לבית הכנסת, 20, 26 שקלים, חי שקלים, 101 שקלים, לא יודע מה, ושכחת לתת לבית הכנסת. נדרים, כספים, אולי השאלת מהשכן איזה כלי עבודה, איזה מסור חשמלי או משהו, ועדיין לא החזרת אותו? וכולי וכולי. זה בדיקת המעשים, זה התשובה. מה התשובה? תשוב ה', hey, תשובת המעשים, שאדם הוא מתקן. בודק, רואה, מה ניתן לשפר. הרי שנה שעברה גם היינו באלול, ברוך השם, וגם השנה, ברוך השם. אבל, <laughs> אבל אסור לאדם שיישאר באותו הדרגה. אסור שאדם בגיל שמונה, יש אנשים כאלה, אתם יודעים, הוא היה בגיל שמונה, בגיל שש, בגן הגננת, לימדה אותו חודש אלול, תוקים בשופר, כל היהודים לחזור בתשועה את השיר של רבי אלתר, אתם מכירים את זה, לא? חודש אלול, תוקים בשופר, כן? שיר. זה כשהיה קטן, היום כבר הוא בגיל 80, בגיל 60, בגיל 50, אותו הדבר. איך זה יכול להיות? ההתבוננות, ההתקרבות להשם יתברך, דירשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב. זה היה כל כך תענוג לנשמה. אנחנו לא סתם מברכים שהחיינו ביום כיפור, שהחיינו וקיימנו לזמן הזה, על יום כיפור. כמה הדבר הוא נפלא. צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו נותן לנו את הימים הנפלאים האלה הייתם מביאים מש, בשם שות אה, אה, בשם שות המעריל, כן, יש שות המעריל. מהריל זה אחד מהראשונים בסימן ל"ג נבין מה זה אלול להשתבח שבוע, אומר יש לנו הלכה תוספת מחול על הקודש, שבת, ימים טובים יום כיפור, תוספת מחול על הקודש. אל תיכנס לשבת בשנייה של השקיעה, זה לא טוב. צריך לעשות תוספת, תוספת שבת דאורייתא. יש כאלה מתפעלים, אה, קבלת שבת, מגיעים ברגע האחרון, קבלת שבת, הם אומרים את זה, בפרט בימות החורף, שהימים קצרים. הוא אומר, בוא לקראת כלה לך דודי, בואי כלה בואי. מה בואי כלה? הוא אומר את זה אחרי השקיעה. כבר הכלה באה מזמן. השבת נכנסה כבר, והוא אומר בואי קלה אחרי השקיעה. מה, קלה כבר? את צריך תוספת שבת, תוספת ימים טובים. אומר המהריל, אבל בראש השנה אין דין תוספת של ערב ראש השנה. למה? תראו מה הוא אומר. שונה ראש השנה, בסימן ל"ג, שונה יום ראש השנה משאר הימים טובים. כיוון שיהיה מראש השנה זה יהיה מהדין. ואילו ימי אלול הם ימי רצון וחסד ואין להפוך ימי חסד ורצון לימי דין עשר דקות אל תקבל את ראש השנה קודם הזמן למה ראש השנה זה ימים של דין ואלול זה ימים של רחמים כולה תוספת כמה זה תוספת? עשר דקות רבע שעה? אל תקזז מחודש אלול אפילו עשר דקות אין תוספת ביום ראש השנה. פלא פלאים, זה כותב איזה שותא מעריל, מהראשונים, בסימן ל"ג. אז בואו נראה מה זה הימים הנפלאים האלה, שאפילו על עשר דקות, רבע שעה של תוספת. כל שבת, אנחנו מקבלים את השבת מינימום, עשר דקות לפני כן, עשרים דקות, אשרי מישראל, מי שיכול יותר, אשרה ואשרי חלקו. בפרט לפי האריזה, צריך עשרים ושש שעות שבת שיהיה. אז צריך לעשות תוספת. אז מוסיף מלפניה, מוסיף מאחריה. מוסיף תוספת שבת אין תוספת יום ראש השנה למה? תוספת יום ראש השנה זה על חשבון אלול ואלול הם ימי חסד ורחמים אז מה אתה רוצה לקצר את הימים של החסד והרחמים להתחיל כבר עם ראש השנה? ראש השנה זה דין זה קשה רבע שעה של אלול עדיף על יום ראש השנה ולכן אין תוספת ביום ראש השנה איזה חידוש נפלא ביותר עד כדי כך הימים האלה חשובים. לכן כל שכן, אם פה אנחנו דנים על תוספת של רבע שעה, כל שכן וכל שכן, כל הימים של אלול, שלא ילכו חס ושלום לבטלה, בשעי פה, כמה היו צדיקים היה הרב שבדרום פה בירושלים. ויש עד היום הרבה צדיקים, הרב סגל ועוד הרבה, עושים תעני דיבור, מראש חודש אלול עד מוצאי יום כיפור, לא מדברים. שמירת הפה, שמירת העיניים. אז הימים האלה הם חשובים, שלא ניקח אותם לאיבוד, הם ימים נפלאים של התקרבות לה' יתברך. והקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו נתן מתנה לעם ישראל, חודש הרחמים, כמה זה הבן אישחי תיקן תפילות, תראו את הספרים שלו, תפילות מיוחדות לאלול, הספרדים אומרים סליחות כבר אשריהם ישראל באשמורת או בחצות, כל הימים האלה הם ימים שהם חסד ורחמים, השתבח שמו בורא עולם, כמו שאמרנו שיש בהם 960 שעות בטור בת, בית יוסף יש דעה ביטול ב-960 שעות ויעללו את השם בתוף בית תוף השתבח שמו בורא עולם אבל עם כל זה גילו בירדה הימים האלה כמה שהם באמת ימי רחמים אבל אדם צריך לדעת סוף כל סוף יש משפט אדם יש לו איזה משפט על תעבורה אני יודע עבר איזה רמזור אדום לא יודע מה חנה במקום שאסור לה, לא יודע יש לו משפט פעם לפני כן הוא כל כך דואג ומפחד, אולי באמת יש איזו בעיה בזה, אולי באמת אה, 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 ידונו אותו, יחייבו אותו, דואג לסנגורים, דואג לכך, דואג לכך, לא יושב על בימנו חול. כל שכן וכל שכן, כאשר יש לנו משפט בראש השנה, יום הדין, אז אדם מכין לו עורכי דינים, מכין לו סנגורים, נכון שיש חסדי אשר מתברך. נכון הולך השם חסד כי אתה תשם לאיש כמעשהו אבל אחד הדרכים אומרים כל ספרי המוסר לזכות בדין בעזרת השם יתברך זה עצם העובדה שאדם מפחד מהדין עצם העובדה שהוא אומר זה לא ככה עברנו כמה וכמה ראשי שנה ויום כיפור גם את זה נעבור בשלום לא הוא דואג הוא קצת מפשפש במעשים מפחד מהעתיד הוא שמח, מודה להקדוש ברוך הוא, בוטח בחסדו, אבל מצד שני, גילו בירדה. יש גילו ויש בירדה. אז זה פעם שאלו את רבי ישראל מסלנטר, אתם יודעים שהוא היה אומר, אלול, אלול. הבעלי המוסר עושים מהחודש הזה, עושים מזה מטעמים. איזה שיחות מוסר, איזה דברי מוסר, איזה התעוררות, כל שערי תשובה, כל הרמב״ם, ממש. יושבים ועובדים ולא מבטלים אפילו רגע ומתפללים בדבקות ובחייה הכל שאלו פעם את רבי ישראל מסלנטר התלמידים שלו רבנו מה כל כך הרב עושה מאלול כזה בלגן שלם מה זה אלול זה דוב זה אריה מה מה קרה אמר להם רבי ישראל מסלנטר לא לא אתם טועים אלול זה יותר מאשר אריה ודוב. אה? Eh, למה? אמר להם דוד המלך, אמר, כאשר שאול פגש אותו כדי להכות את גוליית, אמר לו, גם את הארי וגם את הדוב היכה עבדיך. דוד המלך שיסע את האריה ואת הדוב היכה עבדיך. והגמרא דרשה גם את הארי וגם את הדוב, לרבות הלוויה, לרבות הגורים. דוד המלך היה חזק. אז והיה זה כאחד, והיה ערל הפלישתי כאחד מהם, אני שיסרתי את הארי, גם את הארי וגם את הדוב, והיה ערל הפלישתי הערל הזה כאחד מהם. ועם כל זה דוד המלך אמר, סמר מפחדך בשרים ומשפטיך יראתי, אותו דוד המלך, שאריה ודוב הוא לא פחד, גם את הארי גם את הדוב יכע עבדיך. אבל על, על, על המשפט של הקדוש ברוך הוא, מה אומר דוד המלך בתהילים? סמר מפחדך, סמר, הבשר שלי נעשה כמו מסמרות, הסערות עומדות, סמר מפחדך בשרי וממשפטיך יראתי. אז מה אתם רואים אומר התלמידים שלו? שאתם רואים, המשפט והדין זה יותר מאשר האריה והדוב. צריך האדם שלא יהיה כעיוור הולך באפלה, יאללה יהיה בסדר, סמוך על ה... סמוך על הבוס, הקדוש ברוך הוא פתאום מתחיל להגיד לך, רחמן, ישתבח שמו, רב חסד, הוא ישתבח שמו, יש לו איזה הסכם כנראה, הסכם סודי, ואם עברו 40 ו-50 ו-60 שנה בסדר, אז הוא אומר גם יימשך בסדר, לא, צריך את שני הדברים, גילו בירדה, לפתוח בחסדו השם יתברך, בחסד השם יתברך, אבל מצד שני לבדוק את המעשים, לתקן, אולי יש בעיה, אדם יש לו מכשיר לא בסדר, יש מכשירים נוראים, שמירת העיניים, אדם אומר אני צדיק, אני בסדר, אני זה, <laughs> לא, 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 לא רוצה להגיד לך שזה שראשי עם ישראל, אבל אתה יודע, יש כאלה קוראים סליחות מתוך האייפון, מה אתה עושה? אתה מבקש סליחות, פגמנו, אשמנו, פגמנו, קיקרנו את צרות השבע, השם מרחם, שיחטנו, הרסנו, והוא מחשיר, מחזיק את המכשיר שהוא משחט אותו, המכשיר הזה משחית אותו, והוא אומר שחטנו, בגדנו, בגדנו, זה... השם ירחם, מצד שני עם ישראל, זה המצב שלו, מה ש... אבל תתבונן, תראה מה אתה עושה, המכשירים הארורים האלה, בן אדם נכשל בהם, ימים ולילות, לא פעם ולא פעמיים, מה אתה עכשיו, מה, נו מה, אז מה אתה חושב, שמה, מה, מה, עולם הפקר, מה, מה, מה הסוף, מה נראה לך? אתה יודע שזה לא טוב, זה לא בסדר, אתה מרגיש, אם אתה בן אדם אמיתי בתורך, אתה מרגיש כמה הדבר הזה גורם למכשול, כל האייפון וכל הסמפ... הסמארטמו הסמרטוטי וכל הנגעי מצרים. אתה יודע, אתה יודע כמה הדברים האלה הם אסורים, כמה הם משחיתים, כמה גדולי הדור צועקים על זה. נו, אז אולי הגיע הזמן ללכת לטמבור, לקנות איזה פטיש חמש קילו ולשבור את זה. لا, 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 להשחית את המכשיר הזה, אולי? אולי הגיע הזמן, הנה עכשיו ימי התשובה, אולי תחליט שזהו, גמרנו, אני עובר למכשיר כשר, לא, אבל אני צריך את זה לעבודה, אני זה, אני זה, אני זה, אה, תירוצים, לא יודע אם זה יעזור הרבה ביום הדין, השם ישמרנו, אז יש הרבה תחומים, הבן אדם יגיד, שמע, אני ממשיך כרגיל, לא, צריך את החודש של ההתבוננות, לראות מה אני צריך לתקן. ועל זה צריך לדעת את ההבדל שאומרים בעלי המוסר על הפסוק אריה שאג מי לא יירא אריה כבר הביאה משנה ברורה גם אריה זה ראשי תיבות אלול ראש השנה י' זה יום כיפור וה' זה הושענר רבה. אריה שאג אריה שואג אלול ראש השנה יום כיפור תקנו את המעשים מי לא יירא מי לא מפחד כאשר האריה צועק נובח ושואג מי לא יראה? אבל לכאורה הדבר פלא, הנה אתה רואה אנשים כרגיל ממשיכים עולם כמנהגו נוהג, אומר סליחות, יפה, באכה אתה יפה, הכל טוב, נחמד, אבל שינוי, אה לא, בסדר, לוללול, נסתדר, הסתדרנו ברוך השם כמה שנים, יהיה בסדר, איך זה? האריה שואג אומרים בעלי המוסר דבר נפלא מאוד, מה ההבדל? למה תראה אנשים כל שהם כל כך יותר צדיקים, יותר מעודנים, יותר עם מצוות וזכויות ופחות עבירות, הם יותר מפחדים מאלול, יותר מתקנים את המעשים, צדיקים את תעני דיבור, באמת אתה רואה שמרגישים על הפנים שלהם, תשמע, אני... והאנשים הפחותים, האנשים הזה, הכל כרגיל, מה, מה הולך פה? הרי אר, אריה שואג. אמרו בעלי מוסר, דבר נפלא ביותר שנבין, יש שני סוגים של אנשים שנפגשים עם האריה. יש אדם הולך לספרי, הולך לגן החיות, יש שם אריה. האריה שואג, איזה שאגוד, הוא צוחק לו, זורק לו בוטנים לתוך האף. שחק איתו. למה אתה לא מפחד? האריה שואג, חמש מטר בינו לבינך. מה <laughs> הוא יכול לעשות? <laughs> יש סורגים, יש זכוכית משוריינת, שאפילו נגד כדורים זה עומד. איפה האריה יוכל לעשות משהו? אבל האריה שואג, הוא רוצה לבלוע אותך. <laughs> אבל uh, הוא צוחק איתו, צוחק עם האריה, אין שום פחד. אבל יש אדם שהולך ביער, או בג'ונגל, ופתאום מרחוק הוא שומע שאיזה נעמת אריה בכל שחל, שהאריה הזה הריח אותו, הבן אדם מתחיל לשקשק, מתחיל לפחד, לא יודע איפה לעלות על העצים, על מאין יבוא עזרי. מה ההבדל? ההבדל באריה? לא. מה, וכי האריה בגן החיות זה אריה לא אמיתי, אריה, אריה מפלסטיק? לא, אריה, אריה אמיתי. אז מה קורה? למה זה שבספרי בגן החיות משחק עם האריה וזורק לו בוטנים לאוזניים והוא ב ביער, בג'ונגל, כולו רועד ומפחד? מה זה אותו אריה? אלא ההבדל הוא במסכים, ההבדל הוא בזכוכית המשוריינת. אומר הנביא כי עוונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אביכם שבשמיים. העבירות, הסורגים אתם יודעים שאתה תלך לגן החיות, אם יש בינך לבין האריה איזה, איזה חוט דק, חוט, אה, אה, חוט ברזל דק, רשת, את, את... האריה יטרוף גם אותך וגם את הרשת. אבל יש שם סורגים, כל סורג מספר עשר, שאין סיכוי שהאריה יעשה את זה. זה העוונות של האדם. כאשר יש עוונות, יש מסכים, יש זכוכית משוריינת, יש ברזל חזק. קוטר עשר מילימטר, האריה לא מפחיד את הבן אדם, יש שם עוונות, יש את החטאים, יש את המסך, אז כמה שהאריה ישאג, יש מסך, יש ברזלים, יש זכוכית משוריינת בינך לבינו, אז מה, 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 אתה לא מרגיש כלום, אבל שהאדם נמצא בלי שום הבדל, בלי שום זכוכית, בלי שום סורגים, בינו לבין האריה אין כלום, בג'ונגל ביער, עוד דקה הוא מתקרב אליו. אז בוודאי שהוא יירא, למה אין עוונות? אז זאת אומרת ההבדל לא באריה, אריה שאג. אריה אומר המשנה ברורה, אלול, ראש השנה, יום כיפור, ראש הענה רבה, נכון, אריה שאג, מי לא יירא, אבל הבעיה היא שזה עניין של העבירות שהם עושים מסך. ולכן נראה בפרשיות הללו, הקדוש ברוך הוא רמז, תמיד הפרשיות האלה נופלות בחודש אלול. אז התחלנו בהתחלה, לפני שבועיים, והיה עקב, תשמעון את המשפטים האלה. התחיל הפסוק, משה רבנו להוכיח את עם ישראל, והיה עקב. המצוות שהאדם דש בעקביו. המצוות הקטנות, בוא תתחיל בדברים הקטנים, שזה קל לאדם לתקן אותם. לפעמים בן אדם עושה מצווה, אבל הוא לא עושה אותה כתקנה. בקלות הוא יכול. יש עבירות שהאדם סתם, בלי שום סיבה. אין טעם ואין שום סיבה שהוא עושה את זה. סתם בחוסר שימת לב. חוסר שימת לב, הרבה דוגמאות יש לדברים האלה. שבן אדם סתם עשה עבירה בשוגג, במזיד, לא יודע במה, אבל זה סתם. זה בלי, בלי יצר הרע. אומרים ביום כיפור בבידוי, על חטא שחטאנו לפניך ביצר הרע. מה זה? זאת אומרת, יש חטאים בלי יצר הרע? כל החטאים זה יצר הרע? לא! יש חטאים, יש עבירות, שהאדם סתם עשה אותם בלי שום סיבה, אלא כל העניין שהוא לא התבונן לפני כן, ואם היה קצת מתבונן לפני כן, היה בקלות לא מוותר על, ה... על האיסור הזה שהוא עבר, אם זה בהלכות שבת, אדם יש לפניו גרעינים ובוטנים. נתפוס דוגמה קטנה, יש איסור מלכת בורר. יש לפניך בצלחת מעורב גרעינים ובוטנים. אתה רוצה רק את הבוטנים. גרעינים אתה לא אוהב. מה אתה הולך ואתה עושה? מוציא את הגרעינים, את הפסולת, שבשבילך זה פסולת. אתה לא רוצה את הגרעינים, אתה רוצה את הבוטנים. מה עשית? עברת איסור דאורייתא, איסור בורר. בשטות, בטיפשות, בחוסר שימת לב. אם היה אדם בודק את מעשיו, היה יודע שההלכה אומרת. בוררים אוכל מתוך פסולת, מה שאתה רוצה תיקח, כמה בהלכות שבת בקלי קלות בן אדם עובר בלי כלום, בלי, בלי שום נפקא מינא, אין לו בזה לא הנאה, לא אינטרס, אין לו שום נפקא מינא, מה אם היה אדם שם על מעשיו, בודק את המעשים, היה אומר, תשמע, אתה עובר מלאכת בורר, אחד מל"ט מלאכות זה בורר, אז ההלכה אומרת, תיקח את מה שאתה רוצה אתה רוצה בוטנים, תיקח בוטנים. אל תיקח את מה שאתה לא רוצה. בן אדם חופשי חופשי. הנה, זה דש בעקביו. כל כך קשה לקיים את זה. אדם יכול בקלה קלות בדברים הקטנים. זו הייתה הפרשה שקראנו לפני שבועיים. והיה עקב תשמעו. קודם כל עקב, הדברים שאדם דש בעקביו. אותו דבר במצוות. קראתי השבוע מעשה על החפץ חיים. החפץ חיים... הזמין בעל מלאכה או נסע עם מישהו, עם, עם אחד מבני ביתו. אז אה, אותו אחד מבני הבית שנסע כבר שילם את הכסף של הנסיעה. חפץ חיים אמר לו, למה? למה עשית את זה? יש לנו הלכה, שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף. היינו מקיימים מצווה ביומו תתן שכרו בסוף העבודה. למה נתת לפני כן? מה אמר לו החפץ חיים? בקלות יכלת לקיים מצווה. בקלות. בלי, בלי שום בעיה יכלת לקיים. ואדם מפסיד. אז זה הדברים הקלים, וזה העבודת חודש אלול, שבן אדם קודם כל והיה עקב תשמעון. הדברים שאדם דש בעקביו. שימת לב קטנה. אם הרמב"ן כותב באיגרת המפורסמת שלו כותב הרמב"ן וחשוב הדיבור קודם שתוציאנו מפיך יש מכתב של הרמב"ן, איגר את הרמב"ן שהוא שלח לבן שלו שם הוא נותן לו דרכים נפלאים בעבודת השם והוא אומר לו וחשוב הדיבור קודם שתוציאנו מפיך אומר הרמב"ן לבן שלו לפני שאתה בא לדבר תחשוב דקה לפני כן אל תעבוד ככה באופן אוטומטי המילים זורמות מהפה אולי זה לשון הרע, אולי זה רכילות, אולי זה הלבנת פנים, תחשוב, שבריר שנייה, וחשוב הדיבור קודם שתוצאנו מפיך, אם זה דיבור איסור, דיבור של היטל. אומרים בעלי המוסר, כל שכן, על מעשה. אדם בא לעשות מעשה, תחשוב, קודם עשיית המעשה. אם אדם מתבונן, יכול בקלי קלות, ממש בקלי קלות, או להרוויח מצוות. שאם יעשה את המעשים שלו בצורה הנכונה הוא מרוויח מצוות, כמו שסיפרנו עם החפץ חיים, ויש הרבה הרבה דוגמאות כאלה. או בעבירות, אדם יכול בקלי קלות לעשות דברים שהוא לא עושה בהם עבירה, ובגלל שהוא לא שם לב, עושה עבירות על ימין ועל שמאל. במיותר, אין לו, אין בזה, יש עבירות שבן אדם, נו, יש לו הנאה מזה, אני יודע, יש לו אינטרס מזה, אי, היצר יותר מדי חזק, הוא לא יכול להתגבר עליו. נו, אז, אז, מה, אז זה, אין, אין מה לעשות, זה בן אדם שקשה לו, השם יעזור לו, שיחזור בתשובה. אבל באיזשהו מקום אפשר להבין אותו למה הוא עשה את החטא הזה. הכסף, הממון, אני לא יודע, התאווה העבירה אותו על דעתו, מה לעשות? אבל יש עבירות שאדם דש בעקביו בדברים שהם כל כך, כל כך מיותרים. לא היית צריך לעשות את זה, בקלי קלות היית יכול לעשות לפי ההלכה. בלי שום חום, רק שימת לב, רק שימת לב. מה, כל כך קשה לבן אדם לתפוס דוגמה. יש כאלה אנשים, לא מתפללים מנחה ערב שבת, בפרט בימות החורף, כמו שאמרנו, מתפללים מנחה כבר בשקיעה. אומר לך, דודי, לקראת קלה, מתי הוא אומר את זה? כבר עשרים דקות, חצי שעה אחרי השקיעה. מה אתה אומר לך, דודי? מה אתה מקבל? הפסדת. מפסיד תוספת שבת. אם מעל קצת התבוננות, מה אני לא יכול להקדים רבע שעה? מה קרה? למה אדם מפסיד כל ערב שבת מצוות עשה, שבקלה קלות הוא יכול להרוויח? כל כך אתה עסוק כל יום שישי, שאין לך זמן וצריך ברגע האחרון להתפלל? מפסיד, מפסיד תוספת שבת דאורייתא? בקלה קלות, בהתבוננות רבע שעה קודם, פלא כמו בן אדם, הנחה בזמנה, כמו שצריך, ולא ברגע האחרון, והנה הרווחת. מצוות עשה של תוספת שבת. מה כל כך קשה? מה כל כך קשה? רבע שעה עשרים דקות, ואדם יכול להפסיד את זה, סתם, בחינם. זה נקרא דש בעקבה. וכן על זה הדרך, יש כל כך הרבה דוגמאות, שאם אדם יכול לכתוב לעצמו בשימת לב של רבע שעה עשרים דקות, יוכל לראות כמה דברים, הן במצוות והן בעבירות. שהוא יוכל בקלות לחסוך את העבירות המיותרות האלה. זה היה תחילת חודש אלול, שבוע, לפני שבועיים שקראנו ההכנה, והיה עקב תשמעון, דוד המלך אמר, עוון עקבה יסובני. אדם דש בעקבה, זה הבעיה שיש לו. אז הנה הגיע כבוד הרב, אנחנו נאחל לכולם גמר חתימה טובה והצלחה בעניינים, ברוחניות וגשמות, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לחתימה טובה. לשנה טובה ומבורכת ולישעות ולחמות אמן כן יהי רצון